כן, אני. חבל, כואב הלב. כי התוצאות האחרות, אנחנו בצרות צרורות עכשיו. כל הכבוד על שלושת הניצחונות הרצופים שלנו, אבל היום לא הגיע לנו. לא הגענו למשחק חצי ראשון עוד איכשהו, היה כמה מצבים, חצי שני לא הגענו לאף מצב. כואב הלב. זהו, צריך לנצח את שתי הניצחונות ולהתפלל. שבוע הבא את נתיבות, ואחרי זה את נחלת ולהתפלל, כי כרגע אני לא יודע מה המצב. וזהו, הגענו המונים למרמורק, אנחנו חוזרים מוכזבים. מגרש ביתי, מגרש גרוע, אתה יכול להראות את המגרש בטח. אבל הם שיחקו, היו ראשונים, לא סיכנו את השער, לא הגענו למצבים. אני גם חושב ש... אני לא יודע מה חומרת הפציעה של סויב, אבל אם זה נראה כמו שזה נראה, אז אוי ואבוי לנו. אני ממש מקווה ש... פציעה שלו לא חמורה, כי בלעדיו יהיה הרבה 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 יותר קשה. זהו, הולכים היום חפויי ראש, סדנו, סט קשה, סט כואב, בחג. חבל, חבל מאוד. מרמורק רצו. קבוצה מאוד בינונית, אבל היום אנחנו לא התעלינו, לא הגיע לנו פה ניצחון היום, לצערי הרב. זהו, נגזר עלינו להפסיד היום, אין מה לעשות. שיהיה חג שמח, תודה, אין לי הרבה מה להוסיף, תודה.